קרן. אקשן. קודם עם הישענות וזה. וקרן. אקשן. גדול. זה מגניב. אבל אתה יודע שזה מגניב. עזבי שטויות. עכשיו גם אני על הסט. תסמוך עליי. בכל מחיר תהיה לך חליפה, אם תחייך אני זומר עד הצורה. רון! איזה מעניין. אין לי כסף, אין לי. אל תסתכל עליו, תשחק. די לזוז. יופי. ממש גג ליד המפקר מה שהולך פה. כאן. אקשן. אקשן. יאללה רועי. אנחנו בבית. בבית של קריסטול. יש... בוא נראה שם קצת. עכשיו היא לא אוהבת אותו יותר. לא, יותר ממה שהיא עשתה לרון. לא, נו. קאט. פשוט מדהים כאילו, ברמות מטורפות. פריקית! ואני הבטחתי לעצמי שלבן שלי תהיה בר מצווה יותר טובה מאשר הייתה לי. בסדר? זהו. היית אמור לחזות אותה, לא להגיד בזהו. לא, מה? אמא אמרה שזה בגלל שלא הייתה לך בר מצווה כמו שרצית. בורן! זה ברזלים. היי רועיקי, מה העניינים? מה העניינים אחי? מה מצל אחי? רועיקי, תגיד לו רועיקי ותתן נשיקה. יאללה טוב רועיקי. חלומות פז. יורטז. מה אתה מסתכל? חייך? קחו אותנו במשאית. אמא. זה לא סצנה? רגע. משלוח, אתה רוצה את הכסף תעמיס, אתה לא רוצה, אל תבוא לפה יותר. לך יא מניה. זה וידאו, זה לא סטילס? יודע מה, אבל מתי אתה משלם לי? אין לי מה לשלם לך. בוקר טוב, שקו, עשו לך? תגידי, מה אתה מתרגש מהבר מצווה? כן, קצת מהתרשה. תגיד לי. תודה. רועי, מה העניינים? מה אתה? לילה טוב לכולם. אחד. אבל את הג'ינג'י. שים לו. איה. לא, קרן! פול, קרן! אני פול! נו, ומה אני מנסה לעשות? חכי, אני דוחף אותך במרחב. יואו, חבל. עוד 60 ימים, די. 60 ימים, תפסיק לספור אותם. איזה שאלות? על מאור גלור יהודה ודוקו אנימאיה. איך אתה מרגיש כצלם? חרא. מצלמה מטומטם. זורק אותה למים. זה 24,000 שקל. תראי איך אני עושה קפיצה למים, תראי. בזום מטורף. שים ככה. בואי, הסתכלי. הסתכלי, מצלם את הגדר כאילו עכשיו אני עולה. קופץ. כן. אז הולך. הנה הולך. בום. זהו, אתה במים? כן. איפה הוא? הנה הוא שמה. יא רועיקי, בואנה! יא תותח, יא רועיקי הזבל, נו. יא רועיקי. אני ככה בכתוביות. בכתוביות? צלמת זבל אורגני, למה? איפה זה פה? מה אתה צוחק? הנה. צלם? לא. אז תצאי בזום אאוט, תראי איזה יופי.
תיפול, תיפול! וימי כבר! וימי כבר! לא מצליח לקום. אני יכול לקום, אני לא רוצה, זה כיף ככה. שקרן. מה יש? וימי כבר קרן. ראית הרגליים? טוב, אתה יכול לקום? רון! אנחנו לא משכירים, רק מוכרים. תקשיב לי. אקשן. אתה קולט השרשרת אבל? הנה. אבל אני רציתי ביצה קשה! נו? רמי, תפסיק לחלום חלומות באספמיה. זה לא הגיוני. אי אפשר לסמוך על משה. הסתבכת לגמרי. חלומות באספמיה, לא הגיוני. צילמת? די!